שלום לכולם, כאן שלומי מ-itechstore.co.il. היום אנחנו נערוך לכם סקירה קצרה על נרתיק ג'לי קייס מבית קייסמט לאייפון 4. ג'לי קייס הוא נרתיק מאוד מאוד מיוחד שעשוי מסיליקון ייחודי שנקרא TPU. TPU זה חומר שיודע לספוג מכות וזעזועים קשים ולשמור על האייפון שלנו בצורה מושלמת. הג'לי קייס מגיע בשני עיצובים, כמו שאתם רואים על העיצוב השקוף יש לנו חיתוכי משולשים, ובעיצוב האדום הוא מגיע בעיצוב של עיגולים מיוחדים מאחור. כמובן בצורה מאוד מאוד פשוטה אנחנו מכניסים את האייפון שלנו לג'לי קייס. אפשר לראות שהמכשיר יושב בצורה מאוד מאוד מדויקת, מאוד מאוד נקייה על המכשיר, נותן לנו מין שכבת הגנה גם על מסך המכשיר. במקרה והמכשיר ייפול לנו על אזור המסך, אפשר להיות רגועים כי אנחנו מקבלים את ההגנה. אפשר לראות את העיצוב המאוד מאוד מיוחד שיש לנו, בניגוד לסיליקונים אחרים, הג'לי קייס של קייסמט יושב בצורה מדהימה, והוא גם נראה בצורה מדהימה. כמובן, החברה מספקת לנו גם מגן מסך. אני מזכיר לכם שמגן מסך זה מוצר שהוא מאוד מאוד חשוב, שיהיה לכל אחד על האייפון שלו. כמובן, מגן מסך מגן לנו על האייפון מפני שריטות ומכות לא רצויות על המסך שלנו. ג'לי קייס מבית קייסמט לאייפון 4.